בספר המידות כותב רבנו שאחד היסודות הגדולים של התשובה זה ההכנעה. מהי ההכנעה? ההכנעה זה כשאדם מתבונן במה שקורה לו בחייו, וגם שקורים לו דברים שלא נעימים לו, כל מיני ביזיונות, הפסדים, צמצום, כישלונות, כל זה זה בבחינת ההנהגה שהיינו מעדיפים אולי לכתחילה שלא תהיה לנו. אבל אם אנחנו זוכים לקבל את זה באהבה ובשמחה, מדוע אנחנו קוראים את זה באהבה ובשמחה? כי אנחנו מבינים שהקדוש ברוך הוא זה שפועל את הפעולה הזאת, הוא זה שמנהיג את ההנהגה הזאת כלפינו, וכל זה זה לטובתנו, לחפר לנו על העוונות, לזכך אותנו, להעלות אותנו מעלה מעלה. כשאנחנו מתבוננים ומתנהגים באופן כזה, זה נקרא הכנעה. אומר רבנו בספר המידות דבר נפלא, על ידי הכנעה שאדם מקבל את הנהגת השם נמחלים לו כל עוונותיו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.